כבר אני מתפטר, חושב שמישהו יצליח לראות את הדברים כמו שצריך לראות עכשיו. איתמר, מה אתה עושה פה? לא חשבתי שתגיע. אני חשבתי על זה שוב, והחלטתי שאין מצב שאני מפספס את התחפושת שלך. כן, בעניין התחפושת, נראה לי שלקחתי את זה קצת רחוק מדי. מה, את אמיתית? את נראית מעולה. רון שובל. רון שובל הכי רותח שנראה פה אי פעם. למעשה, רון שובל היחיד שהיה פה. כן, חבל שלא הכינו אותי למסורת שלכם להתחפש לדוגמניות. אני לא התחפשתי לדוגמנית. אתה לא התחפשת בכלל, זה לא נחשב. ברור שכן. התחפשתי ליתר של תחפושות. אתה ממש שונא את פורים, אה? זה מאז שאימא שלי חיפשה אותי לכלנית בטרום חובה. שבועיים הסתובבתי עם פריחה בצוואר מעלה כותרת, ועד היום אני מעלים עדויות מאלבומים משפחתיים. טראומה לכל החיים. לא טראומטי כמו להגיע עם פעם מג'ויפת למסיבה של היפים והנכונים. טוב, אני זזה. רגע, רגע, רגע. מה זזה? לאן? לא יודעת, פשוט נמאסתי לצאת המוזרה של בית ספר עוד פעם. הספיקו לי כמה פעמים, לא עוקבת בעצמי. טוב, רגע, רגע. יש מצבת מחכה כמה דקות? לא יודעת, אני מתה לעוף. זה יהיה מהר. יש לי הפתעה בשבילך. אל תלכי לשום מקום, טוב? ראשון עד חמישי ב-3:20 בקידס וב-YES VOD Kids.